שאלו פעם את צ'רצ'יל מה ההבדל בין תאונה לאסון. הוא אמר, אם אונייה שטה בים, ועליה אטלי, יריב פוליטי מר, והיא טובה, זה תאונה. אם מי שיבוא ויציל אותו, זה יהיה אסון. הסיפור המרושע והמשעשע הזה הוא בעיניי הצצה לתוך מוח של פוליטיקאי. צ'רצ'יל בעצם אומר לנו, אני לא שולט בכל פרט במציאות, אבל כל דבר שקורה הוא הזדמנות לייצר יתרון. בימים הטרופים שאנחנו חיים עכשיו, שבה הפוליטיקה משגעת לנו את החיים, ואנחנו כל הזמן מנסים להבין מה הפוליטיקאים באמת רוצים מאיתנו, אני חושב שווה לנסות ללמוד את הפוליטיקה ולהבין אותה קצת יותר לעומק. שמי אמנון ארבל, שנים לומד, חוקר ומלמד פוליטיקה ומחשבה פוליטית, ואני בשנים האחרונות מכנס את כל התובנות שלי והידע שלי לתוך ספר. הגעתי לשלב של עריכה וההצעה לאור, וכאן אתם נכנסים לתמונה. אני מאוד אשמח להשתתפות שלכם, לעזרה שלכם, כדי להוציא את הספר הזה שאני חושב שהוא חשוב בימים אלה וכדי שהוא יוכל לצאת לאור.